ברוכים הבאים למבזק החדשות של סודות של רון המאמן. היום אנחנו מדברים על בריונות. הורים יקרים, אתם לא לבד. לפי נתוני משרד החינוך, 30% מהילדים בישראל סובלים מבריונות. בריונות זה לא חייב להיות חלק מהילדות של הילד שלכם. זה משהו שצריך וניתן לטפל בו, ויש מה לעשות, תאמינו לי. דבר ראשון, תקשיבו, ותקשיבו באמת. כשהילד סוף סוף מדבר, אל תקפצו לפתרונות. לא, אני הולך למנהלת. ולא, למה לא הכית אותו בחזרה? קודם כל תנו לו לספר. תראו לו שלוקחים את זה ברצינות. דבר שני, אם הבריונות חוזרת על עצמה, תערבו את בית הספר. המחנכת, היועצת, ואם צריך גם את המנהלת. זו לא הלשנה, זו אחריות. דבר שלישי, תנו לו ביטחון עצמי. ילד שמרגיש חזק מבפנים הולך אחרת בעולם. הבריון מחפש מטרה קלה. ילד שבטוח בעצמו הוא ממש לא מטרה קלה. ויש לי עוד 5 דברים שכל הורה חייב לדעת על בריונות. הכתבה המלאה בקישור הראשון לסרטון זה. אני רון המאמן מהלוחם הצעיר, נתראה במבזק הבא.